לנו ש-300 קילומטר הם לא מרחק שימנע מאיתנו לחבור לגוף אחד ולעשות את מה שכולנו כל כך אוהבים לעשות, לשיר. לכבוד הוא לנו לשיר עם חברים כמו המקהלה הקאמרית של כפר סבא עם המנצח אהרון חרלה. וכמובן אי אפשר שלא לציין שהחוליה המקשרת היא ידידנו ג'ימי נובל, הגומע כל שבוע את מרחבי הארץ ושר בכפר סבא. דבן בכל הסיפור הזה היה אהרון חלף עצמו, איש מוזיקה אולי בשורה הראשונה בארץ וגם מאוד מוכר גם בחול. הקשר זה בעצם בן אדם אחד, זה ג'ימי נובל שהוא שר, וזה פשוט עד היום אנחנו לא תופסים איך הוא מסוגל לעשות נסיעה כזאת מהערבה כל שבוע עד כפר סבא. הוא זה לפני 4 שנים שהציע את הפרויקט הזה, ואנחנו קפצנו על זה ומאוד נהננו. לא הייתה הופעה, עשינו כמה שני קטעים, אז לא היה עולם, אז הופענו משהו פנימי, היה מאוד נחמד, וזהו, 4 שנים משהו כזה עברו, ואז עוד פעם שיואל נכנס להיות המנצח, הוא זה שיזם. אני מכיר את אהרון חרלפ, המנצח של מקהלת כפר סבא. הוא היה מורי בשנות הלימוד באקדמיה, ואחד כמה אפילו מהזמרים הם משותפים למקהלת ערבה וכפר סבא, ג'ימי ויוסי. אתמול היינו במין אוהל בדואי כזה, כולנו ביחד, הכירו אחד את השני. הייתה הזדמנות גם לדבר, לא רק לעשות עבודה ביחד מוזיקלית. ויואל הכין את המקהלה היוצא מן הכלל. קודם כל, מקהלת כפר סבא היא אחת המקהלות המובילות בארץ מבין מקהלות החובבים. לשיר עם מנצח כמו אהרון חרלפ, המנצח של המקהלה הזאת, זו חוויה מיוחדת במינה. וכמובן שהחוליה המקשרת היא חברנו ג'ימי, שהתחיל לשיר במקהלה הזאת לפני כמה שנים. אולי גם את תגידי לנו, למה אתם לא מוותרים על ג'ימי? אין תחליף לג'ימי. קודם כל ברוח שלו, ובקול שלו, ובחיוך שלו, ובתרומה שלו, ובהתמדה שלו, אנחנו מאוד אוהבים אותו, והוא חשוב לנו. למה אני לא מוותר? כי הוא זמר יוצא מן הכלל.
תוכנית של שירים אמריקאים, והוא שר גם סולו שמה, ולא רוצה לוותר עליו. החוויה הזאת לעבוד עם איש מוזיקה באמת ברמה בינלאומית, שווה לי לקחת את החצי יום כל שבוע ולנסוע את ה-600 קילומטר הלוך וחזור. זה הסיבה למאמץ.